אני רואה עכשיו את בורא עולם. כשאני רואה אותך, אני רואה את בורא עולם. אני רואה פרח, אני רואה את בורא עולם. אני לא רואה את בורא עולם, רק רואה בורא עולם. אני רואה את הגדולה שלו. כשאני רואה אותך יושב מולי עכשיו מתוק שלי, אני רואה את הקדוש ברוך הוא בשיא תפארתו, בחוכמה האדירה שלו. אדירה, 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 אדירה. אין לי מילים להביע כמה הגדולה של הקדוש ברוך הוא אדירה בעיניי, כשאני רק מסתכל עליך. אתה יודע למה, אחי? אני רואה עכשיו את החוכמה של השם יתברך, את הטוב שלו. אני רואה את האהבה שלו אליי ואליך. אני רואה את ההרמוניה שהוא מטפל בעולם. אני רואה כדור מושלם שבורא עולם ברא ברוב חוכמתו, השתבח והתעלה שמו לעד. אני רואה את דרכך שהוא אוהב אותי. אני רואה שהוא אוהב אותי דרכך, אחי. איך אני רואה שהוא אוהב אותי? אני יגאל כהן הקטן משכונת התקווה. ילד עם הפרעות קשב וריכוז, עם בלבלות של החיים, אחי. בלבלות של החיים. אף רב לא ישמע, לא יגיד לך את המשפט הזה. אולי יש רבנים שיגידו את זה. אני אומר לך את זה, אני, יש לי בלבלות. יש לי מטוסי קרב במוח. אתה יודע מה זה מטוסי קרב? אני יושן בלילה, מחשבות רצות לי ככה. טה, אני לא מצליח להירדם. ככה שם ברא אותי, עם הפרעת קשב וריכוז, עם ADHD. יושב ומדבר מולך, אחי. בורא עולם נתן לי את הזכות ללמוד איתך תורה. אתה לא רואה פה אהבה? אני רואה פה אהבה מטורפת.